חדשות הלילה, מתחילות. היום ה-21 למלחמה באוקראינה. חשש לחייהם של יותר מ-1,000 בני אדם שמצאו מחסה בתיאטרון שהופגז. דיווחים על התקדמות בדיונים לקראת הסכם הפסקת אש. ביידן הבטיח לקייב סיוע ביטחוני בעלות של $800 מיליון. This new package, on its own, is going to provide unprecedented assistance to Ukraine. מקדם ההדבקה של הקורונה במגמת עלייה, איך ישפיעו ההתפרצויות בעולם וגם מסיבות הפורים. אזהרת צונאמי בעקבות רעידת האדמה העוצמתית ביפן, כמעט 3 מיליון בני אדם נותקו מרשת החשמל. וגם השראה לתחפושת לחג, באדיבות תופרת מהפיליפינים. מס אוקי גומאמית ng mga recycled materials kasi. לילה טוב לכם ולכן, וגם חג פורים שמח. 3 שבועות בדיוק לפלישה הרוסית, היום הגיעו דיווחים על טיוטת הסכם ראשונה להפסקת אש. אבל בשטח אוקראינה בוערת. רוסיה הפגיזה את בניין התיאטרון הזה בעיר מריופול. רבים מתושבי העיר האוקראינית הנצורה מצאו שם מחסה בימים האחרונים, ויש הלילה חשש לחייהם של יותר מ-1,000 בני אדם. סגן ראש העירייה שמסר את הנתונים האלה קרא לתקיפת מבנה התיאטרון פשוט פשע מלחמה. ובמהלך היום הזה הגיעו דיווחים על עוד 10 הרוגים ברחבי אוקראינה מתקיפות של חיל האוויר הרוסי. 10 אזרחים שעמדו בתור ללחם בעיר צ'רניהב נהרגו, ו3 נוספים נהרגו בהפגזה של השוק בחרקיב. Now I am almost 45 years old. Today my age stopped when the heart of more than 100 children stopped beating. כן, זלנסקי נאם מרחוק בפני הקונגרס האמריקני, והערב הנשיא ביידן קרא לפוטין פושע מלחמה בשיחה עם כתבים. אנחנו נחזור לזה עוד רגע, כי במקביל כאמור יש מגעים להפסקת אש, שלפי הפרסום ב-Financial Times, המתווך העיקרי במגעים האלה בין רוסיה לאוקראינה, הוא ראש הממשלה שלנו, נפתלי בנט. בוא נשמע עוד מהדס גרינברג ששבה לאוקראינה. לילה טוב, הדס. כן, ערב טוב לרומי, כאן מלביב, אז שיחת היום גם כאן בלביב ובכלל באוקראינה כולה, הדיווחים בעיקר בפיננשל טיים על ההתקדמות בשיחות במסע ומתן בין אוקראינה לרוסיה, התקדמות משמעותית על פי אותו דיווח, מדובר אפילו על החלפת טיוטות ראשונה להפסקת המלחמה בין שתי המדינות. בנוגע לתוכנית הזאת יש לה 15 נקודות והן מתייחסות בין היתר להפסקת אש, לנסיגה רוסית, זאת אם קייב תכריז על ניטרליות ובית בעצם תקבל את המגבלות, ביניהם תכלול ויתור של קייב על השאיפות שלה להצטרף לנאטו, וגם הבטחה של אוקראינה לא לארח בסיסים צבאיים או כלי נשק בתמורה להגנה מארצות הברית בין היתר ובריטניה. האוקראינים ובין היתר ראש צוות המשא ומתן האוקראיני מגיב היום לפרסום הזה ב-Financial Times, ואומר שהדבר היחיד שהם הציגו זה רק את הדרישות של הרוסים, וכן הם אומרים ומודים שהדבר היחיד שנכון בפרסום הזה שהם דורשים הפסקת אש. מנגד גם בקרמלין מצננים קצת את הדיווח הזה של הפיננשיאל טיימס היום אחר הצהריים. דמיטרי פסקוב, דובר הקרמלין, אומר שמוקדם מדי לדון בהסכמים אפשריים כלשהם לפתרון הסכסוך הזה. מחר כאן, אפרופו המסע ומתן, שר החוץ הטורקי שאתמול נועד במוסקווה, צפוי להגיע ללביב ולהיפגש כאן עם שר החוץ האוקראיני, כמובן לנסות לקדם את המסע ומתן הזה. ימים או אולי שעות יגידו האם אכן זה יתקדם לכדי הפסקת אש. תודה רבה, הדס. בחזרה לנאום של זלנסקי מול הקונגרס האמריקני. אחרי שסיפר על התקיפות הבלתי פוסקות על ארצו, נשיא אוקראינה הזכיר לאמריקנים את פרל הרבור, את פיגועי ה-11 בספטמבר, ופנה ישירות למקבילו האמריקני, וביקש סיוע. I see no sense in life if it cannot stop the death. I am addressing the President Biden. I wish you to be the leader of the world. Being the leader of the world means to be the leader of peace. כן, זלנסקי קורא לשלום ממקום מחבואו שם בקייב, אבל בפועל משהו באמת צריך עכשיו מוושינגטון, זה כלי מלחמה. והוא גם צפוי לקבל אותם. This new package on its own is going to provide unprecedented assistance to Ukraine. It includes 800 anti-aircraft systems,
And at the request of President Zelensky, we have identified and are helping Ukraine acquire additional longer range anti-aircraft systems and the munitions for those systems. לפי החישוב של ביידן, זה יעלה את שווי הסיוע הביטחוני האמריקני לאוקראינה ליותר ממיליארד דולר בסך הכל. וזה עוד בלי שהערכנו את המחיר שרוסיה משלמת על הסנקציות האמריקניות. אז האם הלחץ הזה, בלי אפילו לדמיין כוחות אמריקנים על הקרקע, הוא זה שבאמת יכריע את פוטין בסוף בסוף? דוקטור ג'ניפר שקאבטור היא יועצת לבנק העולמי בענייני רוסיה ומזרח אירופה, מרצה באוניברסיטת רייכמן. שלום, לילה טוב לך. ערב טוב. אז מה הערכה שלך? יש לנו עכשיו אולי גם התחלה של אינדיקציה לגבי מגעים טיפה יותר רציניים בין רוסיה לאוקראינה. את חושבת מבחינת הקריאה של המפה הכלכלית שזה באמת מתקדם לשם? כן, זה נראה שפוטין והאליטה שלו, הם כנראה לא העריכו עד הסוף כמה עמוקה תהיה הפגיעה הכלכלית בהם, ונראה שהם כן מחפשים איזשהו סולם לרדת מעץ. כשיש לנו כאן למעשה ברמה הפורמלית, פוטין דיבר היום ודיבר על זה שמבחינתו המערכה מוצלחת ויש להתקדם ולא נסוגים צעד אחד אפילו, וגם הצד האוקראיני מדבר באותה שפה כמובן מהצד השני שלא נכנעים, אבל בין השורות כבר אפשר לראות שהצדדים מחפשים איזושהי אפשרות לפשרה, איזושהי דרך שכל אחד מהם יציג למדינה שלו, שהמלחמה והטרגדיה הזאת, שלמעשה זה נגמר בניצחון לכל אחד מהצדדים. ורואים את זה בזה שזלנסקי כבר דיבר על זה שאוקראינה לא באמת תיכנס לנאטו, אבל היא כן זקוקה להגנה. ופוטין דיבר על זה שלא באמת מתכוונים לפירוז מלא של המדינה, אלא לזה שיהיה להם נשק מסוג מסוים. ויש לזכור שהגז האירופאי שברובו זורם לאירופה דרך אוקראינה ממשיך לזרום ללא הפסקה. מדהים. וללא בעיות כאלה אחרות. כלומר, כבר יש לנו כללי משחק בתוך כל ההפצצות האלה ובתוך כל מה שקורה שם. אפרופו הגז והאנרגיה הרוסית, ראינו גם את בוריס ג'ונסון שעושה סיבוב במפרץ ומדבר שם על הצורך ביציבות בשוק האנרגיה העולמי. מה יהיה מחיר היציבות? כלומר, זה חתיכת איום על הרוסים או שזה הולך להיות הרבה יותר מורכב? מבחינת הגז והנפט, דווקא בריטניה הכי פחות תלויה מכל מדינות אירופה בגז והנפט הרוסיים. הם מהווים רק כ-8%, כלומר הם באמת מבחינתם למצוא לזה תחליף זה אולי לא אתגר יותר מדי גדול, אבל בשביל יתר מדינות אירופה זה הרבה יותר קשה. וצריך לזכור שגם מדובר גז זורם בצינורות, כלומר מדובר בהשקעה מאוד מאוד גבוהה שהם יצטרכו לשאת בה, שלמעשה התושבים יצטרכו לשאת כדי להחליף את הגז הרוסי. הם לא יהיו מעוניינים בזה. וגם הגז זה רק חלק מהסיפור, כמובן גם מחירי המזון, החיטה שרוסיה ואוקראינה יחד אחיות לכ-30% מאספקת החיטה הגלובלית. כמובן שכולם היו מעדיפים להמשיך לצורך את זה מצד אחד, ומצד שני רוסיה נזרקת מכל פורום אפשרי והופכת להיות יותר ויותר מנודה. האיחוד האירופי עדיין לא התחיל לשלם את מחיר הסנקציות של עצמו. ג'ניפר. גם רוסיה עדיין לא ממש, כן. הזכרת את החיטה. באמת המחירים עולים בכל העולם, כן. זה ממש כבר ניכר לעין, המחירים שוברים שיאים. אבל יש עוד, נגיד, המתכות הרוסיות. המתכות. שגם הם ישפיעו מאוד על תעשיית הרכב, תעשיית התעופה, ומשום מה עדיין לא לגמרי בכותרות, כי זה פשוט לוקח זמן? זה לוקח זמן, בדיוק. אנחנו תמיד מדברים על סין בתור בית החרושת של כל התעשיות, כל האלקטרוניקה, אבל גם סין למעשה, שם זה מיוצר, אבל המתכות, זה מגיע בחלק ניכר מרוסיה. ניקל וטיטניום ופלדה. המערב יכול להיגמל מזה? קשה מאוד. אין מצב. קשה מאוד. תראי, זה הכל עניין של עלויות, כן? בסופו של דבר, אם הם ירצו לשלם את המחיר, אבל כמובן שמעדיפים שלא לשלם את המחיר, ורוסיה יושבת לה ומגחכת ואומרת, אתם לא מבינים כמה אתם תלויים. ובאמת, עדיין המלחמה הזאת, זה משהו כמו 3 שבועות שהיא נמשכת, עדיין לא מרגישים את המשמעויות של פגיעה בכל קווי האספקה האלה, והמתכות, זה באמת, אנחנו רואים את קצה הקרחון, וכשבואינג אמרה שהיא לא תעבוד יותר ברוסיה, הקרמלין
טומלין ענה לבואינג, ומה תעשו בלי הטיטניום שלנו, מה תעשו בלי הפלדה, מאיפה תקבלו את זה? אז אנחנו רק מתחילים כן. לראות את, את ההשפעה של התלות ההדדית הזאת. דוקטור ג'ניפר שקבטור, תודה רבה שהזכרת לנו את כל האינטרסים הכלכליים הסבוכים בתוך הקונפליקט הזה שישאר איתנו עוד תקופה. תודה רבה, לילה טוב. תודה רבה, לילה טוב. לכמה דקות על המסכים בכל העולם הופיעו היום תמונות ומבזקי חדשות לא מאוקראינה, מיפן. כן, זה משרד יפני סטנדרטי, 11:30 בלילה, שעון טוקיו, אחר הצהריים שלנו. המוקד של רעידת האדמה בעוצמה 7.3 היה מול החופים הצפון-מזרחיים של המדינה, באוקיינוס השקט. דווח על הרוג אחד על כמה עשרות פצועים. מהר מאוד יצאה אזהרת צונאמי, זה 11 שנים וכמה ימים לגלי הצונאמי הגבוהים שאז גרמו לאסון בכור הגרעיני בפוקושימה. בינתיים לא דווח היום על נזק לכורים הגרעיניים. הרשויות מיד החלו לפנות כ-150,000 תושבים מאזור החוף, וגם רשת החשמל קרסה בגלל רעש האדמה הזה. חברת החשמל של טוקיו דיווחה ש2,700,000 בני אדם שמתעוררים במחוזות של פוקושימה ומיאגי וגם בעיר הבירה עדיין מנותקים מהזרם. ויש לנו עבורכם הלילה חדשות, קצת פחות חדשות. הקורונה עדיין כאן. לא, ברצינות. יש התפרצויות חדשות בעולם, וגם סימן שאלה גדול סביב פוטנציאל ההדבקות במסיבות פורים נטולות הגבלות. בקיצור, הצטברו לנו לא מעט שאלות קורונה שהגיע הזמן לפרוק בטלוויזיה. איתנו דוקטור אורן קובילר, וירולוג מבית הספר לרפואה באוניברסיטת תל אביב, וחבר עמותת מדעת. ערב טוב, רומי. מה נשמע? אצלי בסדר. אתה יוצא לבלות בפורים כרגיל, בלי חשש? אפשר לומר שכן. אוקיי. זאת אומרת, אנחנו רואים את התחלואה, והתחלואה במגמת דעיכה בירידה. לא, ברור שיש איזושהי פוסט-טראומה מפורים 2020. עד כמה זה באמת רלוונטי למציאות הקורונה עכשיו? אז זה תלוי מאוד באירועים עצמם, ובגודלם ובכמה הם סגורים. הפעם יהיה פורים מאוד מאוד קר, ולכן רוב המסיבות יהיו בחללים מאוד סגורים. כן. אם הם יהיו מאוד צפופות, זה אכן יכול להוות קר הדבקה מאוד גדול. ואנחנו גם מתקרבים ומתקרבות לשם במהירות של עליית האר, מקדם נכון. ההדבקה. אז אנחנו רואים גם, אנחנו עוד לא רואים עלייה, אנחנו רואים עלייה עלייה באר, אבל לא רואים את האר עובר את האחד עדיין. אוקיי. שזה אומר שאנחנו עדיין במצב של ירידה, אבל הירידה מתמתנת מרגע לרגע, ועוד רגע היא תהפוך לעלייה. ולכן אנחנו כן בלחץ. ולכן כדאי, זה נראה כאילו אנחנו מתקרבים לאחד, ואחרי מסיבות הפורים האלה בוודאי יש סיכוי טוב שנעבור את האחד. ואז נקרא לזה גל נוסף או מה? אז תלוי לכמה נגיע. אם נשאר בסביבות האחד, 1.2, יכול להיות שהוא יהיה גלון כזה, מין ריבאונד קטן כזה של גל נוסף, אבל לא משמעותי. אנחנו מקווים שזה מה שיהיה, אנחנו לא רואים פה איזה וריאנט חדש שמגיע. אז רגע, רגע, התרגשו דווקא לא רחוק מאיתנו, באחת המעבדות, בבית החולים שמיר, מווריאנט שכן היה הראשון שזוהה בישראל. בואו נראה את החוקר שגילה אותו. לרגע אמרנו זה לא הגיוני, זה כן הגיוני. חזרנו להסתכל על התוצאות שוב ושוב, ורק אחרי כמה דקות טובות הגענו למסקנה שמה שאנחנו רואים זה אמיתי בעיניים. מיד הרמנו את דגל למשרד הבריאות, הרמנו דגל למעבדת הנגיפים כדי לאשש את התוצאות שלנו. מה אתה יודע לספר על הווריאנט שהוא מדבר עליו, שהתגלה בשתי דגימות בסך הכל בנתב"ג? נכון. אז קודם כל, וריאנטים כל הזמן מתגלים. זה לא וריאנט, זה רקומביננט, כמו שזה אומר שמצאנו, או הם מצאו, בעצם רצף שמכיל רצפים משני וירוסים שונים, שאוחדו לווירוס אחד. והדברים האלה ראינו בעולם הרבה פעמים. פה זה חיבור ייחודי בין שני הרצפים האלה שעוד לא ראינו, ולכן זה כאילו אירוע חדש שעוד לא מופה בעולם. אבל ראו עשרות כאלה כבר בעולם, וכל פעם הם הופיעו ונעלמו. אז אנחנו לא חושבים שזה יהיה שונה, שהוא פתאום ישתלט. כמובן שבסוף יכול להיות אחד כזה שכן יעשה איזושהי השתלטות ויהפוך לווריאנט אלים. כן. אבל אנחנו לא שם עדיין. שני מקרים האלה, ארבעה מקרים אולי בחשד, זה עדיין לא הופך אותו לווריאנט שאנחנו חוששים,
variant of concern, כמו שהוא נקרא. אז רגע, אם חיברנו רגע חשש והעולם, ההתפרצויות שיש עכשיו בכל מיני מדינות, גם באירופה, גם במזרח הרחוק, יש משהו שם שכן נראה עם פוטנציאל התפשטות מטריד? אז לדעתי, רוב ממה שאני שומע, הרוב שם זה אומיקרון, okay. ולא איזשהו וריאנט חדש. בסין, האומיקרון פשוט הגיע, וכנראה עבר מספיק, בלי לעשות הרבה תחלואה קשה, ככה שהוא פתאום התפרץ בכמות גדולה, ואז הוא כן עושה את התחלואה הקשה, כשהוא מגיע לאנשים המבוגרים שלא מחוסנים היטב, כי הם מחוסנים בחיסון הסיני, ורק פעם אחת או פעמיים, אז אנחנו בבעיה. אנחנו רואים את זה בהונג קונג גם. זהו, אז במשרד הבריאות בינתיים הלילה, עד כדי כך לא מודאגים, שגם לא מתכוונים לסמן שוב מדינות אדומות. פרופסור נחמנש אישר המלצות של ועדה בעניין הזה. התייחסות אחרונה שלך לירידה ביעילות החיסונית. נתונים שמנסים לעודד אולי גם את בני ה-60 ומעלה להתחסן במנה רביעית. מדברים על זה שרק 50% מבני ה-80 ומעלה התחסנו, ושבאמת יש ירידה ביעילות של המנה השלישית. אז הירידה ביעילות, שוב, זה תלוי מה אנחנו מגדירים ירידה ביעילות. הירידה ביעילות, אנחנו מדברים על ירידה ביעילות כנגד הדבקה. אנחנו מנסים למנוע תחלואה קשה עם החיסונים, ובזה גם המנה השלישית מספיקה ונשארת לאורך זמן. Mm-hmm. אם אנחנו רוצים למנוע גם הדבקות, ויש אוכלוסייה שאנחנו מעדיפים שלא ידבקו בכלל, כי יכול להיות שמערכת החיסון שלהם לא מספיק טובה, אז אלה האוכלוסייה שאנחנו כן רוצים לתת להם את הרביעית, לתת להם את העוד בוסט הזה, להגן עליהם. זה חשוב. כי הסיכון בחיסון הוא הרבה הרבה יותר נמוך מהסיכון שהם יחלו קשה. וזה חשוב עדיין להגיד את זה, למרות שאני מרגישה שחזרנו כאן על דברים מהשנתיים האחרונות. נכון. הקורונה עוד פה, וגם אתה כאן איתנו, שזה יותר משמח. דוקטור אורן קובילב, תודה רבה, לילה טוב. לילה טוב. עכשיו נצא להפסקה, נתעדכן ונחזור מיד. אתה לא יודע מה זה לעשות שיפוצים בארמון, אני צריך עוד כסף. הוא גובה יותר מיסים ועוד מיסים, הוא קורע אותנו. בחיים שלי הייתי מובטל, עכשיו טק, מצאתי עבודה. כל מה שאנחנו חושבים עליי! למה? איך אני? מה אני? מה אני? איפה אני? מתי אני? מה אני? היהודים באים, פרק מיוחד. מוצאי שבת 9:15. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. כל משחק, סוג של הוכחה, בעיקר לעצמי. שופט! זה קשה, זה קשה. לא מבטא. انا والله بقول خلاص بدي شلح ما في تدرب بدي شلح عبي ترجمي لو خلى في شحكانين اذا تعني لا تسحق يوم خالد يتفوتت كل البرشه ذاتي ويعصروا تانو كل الحين اشتنوا برج الشحكانين دول من هذول المساكين دول مين لقى اخذ غوت هذول من ترجا انا واشتي لواد لواد انا بتوخ شي ما بي نحن نستيح הוא היה מותג, הוא היה בסופרבול, ובעטו לו בזה. אם אתה באת למשחק היום, אנחנו נצחים את המשחק. פיש מלעב, פיש תשתית, פיש תקציב, חלאס. ליגה גימל, עונה חדשה, מוצאי שבת, אחרי היהודים באים. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. חזרנו עם רעיון מעולה לתחפושת מהמזרח הרחוק, אבל לא כזאת שהיה צריך להזמין באינטרנט בינואר. לאונורה בואן וייחה היא תופרת. היא גם מעצבת שמלות מהפיליפינים, והחליטה לתפור סמלות נשף צבעוניות במיוחד, כאלה שלא היו מביישות אף סינדרלה או אלזה. ובימים שבהם מסכות חד פעמיות וגם כמויות של שאריות טקסטיל זול ומיותר מזהמות לנו את האוקיינוס, לאונורה תופרת לא רק יפה, אלא גם מאוד חסכוני וידידותי לסביבה. Ito yung mga bubble wrap na binabalot sa mga delivery.
sa mga in-order ng mga anak ko. Sayang pa siya. Mapapakinabangan pa natin. Ito, medyo malapad. Gagawin natin top ng ating black gown, black ball gown. כן, אם מישהו עוד רצה להתחפש לפייה או מלכת הלילה ולא יודע איך, אז לאונורה כבר עובדת על הפתרון. הרבה מאוד פצפצים. והרי גם אצלנו יש מספיק זבל שאפשר לעשות ממנו זהב, או לפחות חצאית מתנופפת. לא בלי קשר לענייני סביבה, הנה, הגענו לתחזית. כי נראה שלכבוד החג, התחזית שלנו התחפשה למשהו שמתחמם עם המגמה. אבל כן, בחוץ עדיין קר, ובשורה התחתונה נראה שביום שני הגשם יחזור. כרגיל אנחנו נבדוק את זה גם מחר. בינתיים סיימנו את חלקנו ביום שלכם. את התוכניות המלאות שלנו אפשר לראות מההתחלה ביוטיוב ומערכת כאן חדשות, מעדכנת בכל ערוצי הדיגיטל 24 שעות ביממה. ניפגש כאן גם מחר, אמרנו. לילה טוב.